קודם כל, אני מפיקת אירועים, הגעתי למקצוע הזה לא סתם, אחרי משבר מאוד גדול. הבן שלי בעצם חלה בסרטן 4 פעמים, ובפעם השלישית הוא היה לפני בר מצווה, וככה התרוצצתי והגענו לאירוע די שבורים ורצוצים, והייתי צריכה לנהל את האירוע של אביתר בעצמי, ואז שאלתי את עצמי שאלה מאוד פשוטה, איך אנשים לא לוקחים מישהו חיצוני שיהיה אבא ואמא לאירוע שלהם וינהל את האירוע בשבילם. וככה הגעתי למקצוע הזה, זאת התשוקה שלי, זה מה שאני אוהבת, זה מה שאני רוצה לעשות. אני מציעה ללקוחות שלי שלפני שהם מגיעים לאירוע של עצמם, שבאמת ייקחו מישהו שיבוא וינהל להם את כל האירוע, שיהיו רגועים ושלווים, ושהם לא צריכים להתרוצץ ולרוץ, ושירוויחו את הזמן של עצמם ויתעסקו בחיים שלהם. אני מוכרת ללקוחות שלי שקט, אני מוכרת להם ביטחון, שלווה, רוגע, והכי חשוב, אני מוכרת להם את השמחה הכי גדולה ביום שלהם, שיהיו רגועים. אני יודעת לעשות את כל סוגי האירועים, בכל הגוונים, בכל הצבעים. אני יודעת לעשות את הכל, אני יודעת להביא לכם את הספקים הכי טובים, אני חוסכת לכם כסף.